המגע זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. כולם מכירים את המעצב גדעון אוברזון. ברור, אני אפילו דגמנתי בכמה מהצוגות שלו. ועכשיו הוא גם עומד מאחורי הקולקציה החדשה של מטבחי זיו. בואו נראה. מה שאני רוצה שאנשים שיבואו למטבחי זיו יכירו ויראו חומרים חדשים. חומרים חדשים ועיצוב חדשני. מה שאתם רואים פה זה המטבח הכפרי. במטבח הכפרי הזה, מה שאתה רואה, יש לנו את משטחי העבודה המיוחדים, שזה עץ אלון מבוקע. מה שמאוד מיוחד בו זה המגע והמראה שלו, המראה הטבעי של עץ. הכל פתוח, הכל פה גלוי, מדפים פתוחים, יש לנו פה ארונות פתוחים. גם האבזור של המטבח הזה הוא מטבח אמיתי. ראה בפנים, המגירות הן מגירות מודרניות לגמרי. המטבח הזה הוא לא מתיישן. המטבח הזה זה מטבח קלאסי מאוד. זה המטבח שהכל גלוי והוא נותן כיף של חיים. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים.